הלאה חברים, צהריים טובים. היום אנחנו הולכים לדבר יחד על קופינג ספי שיש לחלונות. נעבור יחד בסרטון ונראה איך מבצעים את זה בצורה נכונה. דבר ראשון, אנחנו עוברים על החומר שהגיע לאתר. אנחנו משתמשים פה באבן בזלת. בדקנו שזה באמת אבן ברמה גבוהה, בדקנו כמה ספקים והחלטנו על הספק הזה. אנחנו בודקים שהאבן שלנו הגיעה מעובדת, זאת אומרת יש לה אף מים. על אף מים ועל החשיבות שלו ואיך אנחנו משתמשים בו אנחנו נסתכל בהמשך הסרטון, אבל חשוב לראות שהדבר הזה מגיע כמו שצריך, עם אף מים כבר מוכן, כדי שנוכל לבצע אותו. אז אנחנו מתחילים בביצוע. התחלנו בטיט באדני חלון, ובגב אבן אנחנו מבצעים דבק קרמיקה כדי שידבק בצורה טובה. אתם רואים פה מריחה מלאה טובה. אחר מכן אנחנו מניחים את האבן ורוצים לראות שיוצא חומר מתחת לאבן, וככה בעצם אנחנו יודעים שיש לנו שם חומר מלא. אנחנו מניחים את האבן ושמים עליה פלס עם שיפוע כלפי חוץ. ולמה שיפוע כלפי חוץ? כי בעצם כל מים שיגיעו ינזלו כלפי מטה, יפגשו את האף מים שלנו. האף מים שלנו בעצם תפקידו יהיה להרחיק את המים מהקיר בכדי שלא ייצרו לנו כתמים. כמובן אנחנו נעבור ונראה שהאף מים שלנו נקי. שלב הבא בעצם אנחנו ניקח את הסרגל, נעמיד בין שתי הקופינגים שכבר ביצענו, נשים עליו פלס ובעצם נפלס את הקופינגים. נראה שהכל בסדר, שהכל מפולס, הכל במישור אחיד, ונוכל לבצע בעצם את הקופינג ביניהם. זה קופינג ארוך לאורך כל החזית. חשוב מאוד לוודא שאכן הוא מפולס כמו שצריך. אחר שסיימנו את הפילוס שלנו אנחנו עוברים ומקבעים את הקרשים האלה. מהי מטרתם? בעצם אנחנו רוצים לוודא שהקופינג שלנו לא ישקע כלפי מטה. לכן אנחנו עוברים, שמים את הקרשים האלה, והם דואגים לכך שהקופינג שלנו יישאר במקום בדיוק כמו שקבענו. מכאן אנחנו נמשיך להדבקה ואיתום של המרווח בין הקופינג למשקוף עיוור על ידי חומר כזה או אחר. בעצם כל המרווח הזה אנחנו הולכים להדביק ולאטום אותו. כמובן, לפני שאנחנו מתחילים בביצוע של יישום החומר, אנחנו מחויבים לעבור ולהוציא את כל הלכלוך טוב טוב על ידי סכין, ממש שכל המרווח יהיה נקי, בכדי שהחומר שלנו יוכל להיכנס בצורה מיטבית. יכולים לראות פה, אחרי שהכל נקי, אנחנו מתחילים ליישם את החומר. מוודאים שהחומר נכנס כמו שצריך, בצורה מלאה, יפה. שלב הבא אנחנו נעבור פה עם הבד הזה שאתם רואים, ועם סבון. בעצם נחליק את כל הביצוע של החומר איתום והדבקה, שיצא יפה ונקי. טרם ביצוע רובה אנחנו עוברים עם דיסק וחורצים את כל המפגשים בכדי שיהיו נקיים לביצוע רובה שלנו. אחר מכן נתחיל בביצוע רובה, נמלא טוב טוב כמו שעושים בריצוף, מילוי שלם ונקי. לאחר שסיימנו את כל המלאכות האלה אנחנו עוברים על האבן שלנו עם וקס שגורם לאבן להיראות טוב, נקי, חלק, יפה, ממש מבריק כמו שצריך. תראו איזה יופי, איך האבן יוצאת כל כך יפה. בסופו של דבר ככה יראה הקופינג שלנו לאורך כל החזית, יפה, שלם, מפולס. אנחנו נעבור, נפרוס עליו הגנה על ידי קרטון, ובסופו של תהליך נפרוס עליו ניילון, דבק, מסקינג טייפ שישמור עליו. פגש בסרטון הבא.